אני מקווה שאתה עדיין לא מתחרט על זה שלא הלכת לסרט באותו יום. נסענו איתם לפלמה דה מיורקה, זו הייתה הפעם הראשונה שטסנו לחו"ל, שכרנו רכב וטיילנו, הגענו לאיזשהו ענופים מהממים, איזה מקום הררי שמילי עמדה על ההר וביקשה מבני לצלם אותה, אז הוא אמר לה בסדר, תעמדי פה, תלכי קצת אחורה, עוד קצת אחורה, עוד קצת אחורה, למטה היה ממש תהום. אבל עדיין הם החזיקו, זה היה לפני 40 שנה שנסענו. אז 40 שנה האלה אחר כך הם עברו יפה מאוד. וכשהייתה נערה ויצאה עם חברים, אז היא אמרה לי, אמא, זה רק ידיד. ויום אחד אמא אמרה לה, כמה ידידים? 1000 ידידים? אף חבר אחד? טוב, כשהגיעה עם בני אלינו הביתה, היו לנו עוד אורחים, והבת של הדודה עמדה מאחורי בני ושאלה למה הוא שותק? למה הוא כל מה שותק? אז זה בני שהוא שותק. היום תמצא שהנושא בכל ויכוח ובמקודם הביצה או התפוח. אם אני לא טועה בטיול הזה, בני קנה נעליים לבנות ששלי קרא להם נעלי זמרים. כשהוא נעל אותם ידע שהם יוצאים לבלות, היא לא הסכימה, מתחילה לבכות. אז הוא התחיל לנעול את הנעליים רק אחרי שהיא נרדמה. אני רוצה להגיד בצורה בנימה אישית שהייתה תקופה שהבית שלכם היה מקום מפלט שלי. אני ככה מגלה לכם משהו שאולי לא חשבתם עליו בזמנו, אבל היה לי תקופה מאוד קשה בחיים שהייתי בורח אליכם, כאילו אצלכם בבית, את החום שלכם שהיה אצלכם בבית, את הקפה בשעה 11 בלילה שערן עוד לא רוצה ללכת לישון, וזה היה לי מאוד מאוד חשוב, וככה אני מוצא את ההזדמנות הזאת בשביל לספר לכם. גשם מזהב סלול לליבך, מחבר את שנינו בכל אשר נלך, ברוחות הקור סופות וגשמים, אני צמוד אלייך עול מעולמי. הנער סוחף אותנו ייסע, אין לדעת לאן
אומר בוודאי, זו הנציאה של... אז מי הם נילי ובני בשבילנו? בשבילי הם החם והחמה המאוד אוהבים ותומכים. בשבילי הם ההורים שלי. בשבילי עם סבא וסבתא. ואנחנו נספר חוויה משותפת שהייתה לנו, לכל אחד מאיתנו. אז אני זוכרת את החוויה, קודם כל החוויה הראשונה הייתה שנכנסתי לבית של נילי ובני, שנילי פותחת לי את הדלת ומקבלת את פניי כמו אמא, ארוחה חמה מוגשת על השולחן, סבא בני יושב כבר בכיסא שלו שם, מנהלים שיחה מאוד מאוד ביתי וחם ומשפחתי, נותנים הרגשה של בית. אז ככה מההתחלה נילי נתנה הרגשה של בית שפתחה את הלב, ובני נתן הרגשה שהוא תמיד שם, לא משנה מה, תמיד נמצא, תמיד שמתקשרים אליו הוא מתייצב. היה לנו אז את פיצי, עכשיו יובי, אבל אז היה לנו את פיצי, ופיצי תמיד הייתה צריכה שיורידו אותה, ותמיד בני היה בא, מוריד. אם אני נתקעת איפשהו, ישר בני עוזר לי, מחלץ אותי. אז הם כמו אבא ואמא לכל דבר. טוב, לי יש חוויות הרבה חיות עם אבא ואמא. החוויות הכי חזקות והכי משמעותיות זה מתחום הכדוריד. רצו איתי מגיל מאוד צעיר, גם אמא הייתה מנהלת הקבוצה וגם אבא. בהמשך דיון של משא ומתן, אני ואמא הולכים מול קבוצות, יושבים ומתמודדים מול יושב ראשים ומנהלי קבוצה, ומתנתחים את זה אחרי זה שחוזרים חזרה הביתה עם אבא וחושבים איך מתקדמים. אבל החוויה הכי חזקה שהייתה מבחינתי זה אחד, אליפות אירופה שהתקיימה פה בארץ, שהתנהלה בפתח תקווה וסיימנו מקום רביעי, נבחרת ישראל. תמיכה מאוד משמעותית, כל הדרך, באים, מודדים, בפתח תקווה, צועקים, אחרי זה בטלוויזיה, בעיתונים. וחוויה חזקה נוספת שטסנו למקדוניה. רבע גמר גביע אירופה מעסיקות גביע, חוויה בלתי נשכחת, בשלג, בקור, 4,000 צופים, היה כיף. טוב, אז החוויה שלי זה... דור ההמשך. כן, דור ההמשך. סבא לוקח אותי כל הזמן לאימונים, ואנחנו כל הזמן מנהלים שיחות באוטו, והוא כל הזמן תומך, מתי שצריך, מתי... אפילו אני צריך ששנייה יבוא לקחת אותי, להעביר אותי לאיזשהו מקום, נגיד מהבית למרכז, ואני לא יכול ללכת ברגל, להתקשר, סבא, בוא תביא אותי רגע. סבא מתייצב. ישר מתייצב, בדיוק. עם סבתא, היא כל הזמן באה, מעודדת, במשחקים, בכדורסל, לכל אימון היא באה. היא תומכת בי כל הדרך, אם אני רוצה, אני אפילו מביא חברים לבית שלה, כי אני כל כך מרגיש בנוח בבית. סבתא מפנקת. בדיוק. הכי כיף, אפילו החברים שלי אומרים, הכי כיף שאנחנו בבית של סבתא שלך. היא הכי מפנקת, הכי אוהבת, הכי דואגת. זהו. והיא גם החברה הכי טובה שלי. לא יתפסוני חי, כן אני זוכר אותה, איתי רוכבת איתי, אני עוזר, אולי קהו עיניי, והיא עומדת שם צוחקת אליי. קח לך אישה ובן הבית, קח לך, קח לך. אני רוכב, השמש בגבי, כן אני מרגיש אותה איתי כאילו עכשיו. הזמן עוקב וכבר נוגע בי, ואין כבר דרך להמשיך ולרכב. קח לך אישה ובני לבית, קח לך,
איזשהו סיפור מצחיק, שעשע, שקרה לנו עם סבא בני וסבתא נילי, שליאת הייתה בצירים עם רוני, וקראנו לסבא בני וסבתא נילי שיחלצו אותנו, הם היו צריכים לקחת את יונתן אליהם, כדי שנוכל ללכת לבית חולים. והם באו ותרגלנו לצאת, וליאת כבר הייתה בפתיחה, איזה שעה הגענו, אני לא יודע, פתיחה 8 כשהגענו לחדר מיון, אבל כשבאנו לנסוע, הלכנו לאוטו, ואנחנו מחכים לסבא בני. איפה סבא בני? וליאת בצירים, אין, סבא בני הלך לאיבוד בדרך לאוטו, הוא לקח את הפנייה הלא נכונה. ובסוף הוא מצא את האוטו, כן? אבל הגענו לבית חולים, חצי שעה אחרי כבר רוני נולדה. אז מזל שרוני לא נולדה באוטו, אבל הכל היה בסדר, הכל היה בשלום. חצי שעה היינו מחוץ לבית חולים. איפה סבא בני גר? רוני? זה סבתא נילי. נכון. עכשיו נספר מה סבא בני וסבתא נילי בשבילנו. אז ליאת. אוקיי, אז סבתא נילי וסבא בני הם יחידת החילוץ שלנו. כל דבר שאנחנו צריכים, אנחנו יודעים שאם אנחנו בצרה, לקרוא לסבא בני וסבתא נילי, והם ישר יתייצבו לעזרתנו. זה אנחנו יודעים. חוץ מזה של סבתא נילי, בשלנית, רקדנית, זמרת, הכל, כל מה שאפשר. לקחת את ידי בידך ואמרת לי בואי נרד אל הגן. לקחת את ידי בידך ואמרת לי דברים שרואים משם לא רואים מכאן. ניגנת לי שיר על הגיטרה וקולך רעד, רוח בי כמה רוח שרה והזמן כאילו עמד, ואני עוד זוכרת כל טעם וריח את חלקת השדה לאור הירח. כל הטל מן הוואדי וכובד הפרי בבוסתן, דברים שרואים משם לא רואים מכאן. הייתי לבדי ודרכי עדה לי, ובאת לי בזמן. הייתי לבדי ודרכי עדה לי, דברים שרואים משם לא רואים מכאן. נתת לי יד, הראת לי דרך להרבה דברים, הבאת חיוך יפה. אמא ואבא שלי, קודם כל, זה דבר ראשון, ודבר שני שרציתי לספר זה על איזושהי חוויה ככה של דברים שזכורים ממהם. אז קודם כל אבא שלי, שהוא תמיד המחלץ הראשי שלי, שכל פעם שהיה קורה משהו שנתקעתי עד עצם היום הזה, אני מתקשרת לאבא שלי והוא טורח להגיע לכל מקום בעולם בכל שעה שצריך. ואמא שלי שתמיד מכינה אוכל, ותמיד כשהם נכנסים הביתה אז יש ריח של בישולים, וגם כשגרתי לבד היא הייתה שולחת לי סירים ומחפשת לי, והם בעצם הבית, ההורים שלי. אז סבא וסבתא נילי הם בעצם ההורים של האישה שאני הכי אוהב, שהם הביאו לי אותה קודם כל, זה המתנה שלנו. סבתא נילי וסבא בני תמיד הייתי פשוט להביא אוכל, רבים על זה. תמיד מוכנים לעזור, ותמיד פה בשבילנו, ותמיד חשוב להם שכל המשפחה תהיה ביחד, ואנחנו מאוד מאוד, אני מאוד מאוד מעריך ואוהב. טוב שסבתא מתחיל, שתמיד היא מראה לי את הריקודים האלה, ואני כזה ככה, ריקודים. וסבא, שתמיד כשאני רוצה לבקש טלוויזיה, אז הוא מבקש. רוצה לספר משהו על סבא בני וסבתא נילי?
אני אוהב אותם. טוב, וסבתא בשבילך? זיכרון מצחיק שהיה לי, לא זיכרון כיפי שהיה לי עם שניהם, שהרבה פעמים בתחרויות אני מקבלת תחרויות עם הרבה מדליות, יש שם הרבה ילדים במדליות כאלה, קיבלתי, עד אז קיבלתי רק מדליה אחת והייתה ערד, ושבאתי איתה הם כמו, וגם אם לא הגיעה, אבל אם אני לא חושבה כל כך, היא הגיעה, שניהם הגיעו וזה הביא לי מזל טוב וקיבלתי 3 מדליות. אוהב אותך, אוהב אותך. סבתא וסבא בשבילי, זה מקום כאילו שאני נכנסת, וגם אני מרגישה כמו בבית וכיף לי שמה. כמו קוסם ששולף שפן, כמו מלצר שעורך שולחן. אוהב אותך, אוהב אותך, אוהב אותך. מאבד את שיווי המשקל, מאבד את עצמי ובכלל. אוהב אותך, אוהב אותך, אוהב אותך. בגללך, לילה לא לילה, איך בגללך, אני למטה למטה. החברה הכי טובה שלי, מאוד מאז ילדותנו ועד היום, 50 שנים עד 120 שנים. חובה להזכיר את העזרה הרבה והסיוע שקיבלתי מנילי לאחר פציעתי במלחמת יום כיפור. חלפו מעל 50 שנה מאז ועדיין אין מילים בפי להודות על המעשה הנפלא. טוב, אז עברו 30 שנים מאז שנילי אמרה לגיל בטלפון, היינו בברזיל, אני זוכרת את זה כמו עכשיו. למה אני צריך לקחת את הסנדוויץ' של המסעדה? אז עברו 30 שנים מאז, וזו הזדמנות פז להגיד לכם, נילי ובני, תודה ענקית. על האירוחים בבתים שלכם, על הכנסת האורחים, על האכפתיות, על הלב הגדול הזה שלכם. אני מאוד מאוד מעריכה, ואתם השראה גדולה עבורי, על איך אתם בעצם מטפלים, דואגים ועושים הכל בשביל הילדים שלכם. אני באמת מעריכה את הכנסת אורחים ואת האירוחים שלכם, כל הכבוד לכם. אז קודם כל, המון מזל טוב, ליום הנישואים 50, איזה כיף, איזה התרגשות. קודם כל אני רוצה להגיד ככה, כדי להסביר מי בני ונילי עבורי, אני אספר איזה סיפור חמוד על הקשר שלי איתם. כשאמא הייתה עושה לנו סרטונים כל יום כשהיינו קטנות, וביום שישי עשה סרטון ושאלה אותנו מי מגיע לסבתא רחל. אז התשובה הראשונה שהייתה זה בני ונילי, טולם. אז זה ככה הקשר שלי איתם, מבחינתי לכל מקום בני ונילי צריכים להיות. זכיתי לגדול קרוב אליכם ולראות את הזוגיות הנפלאה שלכם. אני אוהבת אתכם מאוד, והקרבה אליכם זכיתי באמת להתארח וליהנות. וזהו, תהנו, אוהבת אתכם. תומכת. נילי, את תמיד נאה, מטופחת, מלאת אנרגיה, עם נתינה נקית לנכדות, לנכדים, למשפחה ולחברים. ולבני, בדאגה את, בנאמנות, בחיוך, בסקרנות וברוח צעירה. ואתה, בני היקר, בנראות, אתה כארז. תומך ומעודד, בחיוך, אתה היד הימינית לנילי, ותמיד שם, בשנאה, באיפוק ובאדיבות לכולם. בני, אני זוכרת בטוב שבמפגש המשפחה הראשון שלנו, אני, כמקובל, אהבתי לנשק אותך בשמחה. ואתה, להפתעתי, הרמת את כפות ידיך כמו רמזור אדום המסמן עצור. ואמרת לי בשקט ובחיוך, בלי נשיקות. במבוכה, חייכתי וכיבדתי. עם זאת, בני היקר, אתה אדם חם, יחיד ומיוחד.
היי, מזל טוב. 50 שנות יובל לנישואים, 50 שנה אתם ביחד, זה לצד זו. תני לי, לא מפספסת אף טיול, תמיד עם חיוך גדול. ואתה, בני, נהג חוגים, נהג טיולים, בקיצור, שותף לדרך אמיתי. ביחד אתם צוות מושלם. נילי, מארחת, מבשלת, ובני בשקט עזר כנגדה. אומנם ציני, אבל תמיד נענה לכל קריאה. ואנחנו זכינו להיות המחותנים שלכם ולחגוג איתכם. לא רק את האהבה שלכם, אלא גם את המתנה הגדולה, הנכד המשותף שלנו, יובלי אוצרנו. זכר לנו רגע של פעם בחיים. ערב אחד בשי קבלתי, אכלנו 4 ארוחות ערב בערב אחד, עד שנילי מצאה מה לאכול. ערב שלם רצנו ממסעדה יפנית, לאמריקאית, למזנון ושוב ליפנית. בני יקירי, אם היית הולך לסרט, עכשיו היית חופשי. זדורוב קיבל 17 מיליון על 15 שנה. תאר לך כמה מגיע לך. ולגבי סיפור מצחיק, אני לא אספר את הכל, אבל לא סתם אני מצטלמת ברפת, כמי שמביא לנו את החלב. אני רוצה לספר שהיה חסר לנו, כאילו אני בבית, אני גם חצי סוקול, היה חסר לנו חלב, ונילי אמרה שבמקרר המשותף שנמצא במרתף, במקלט, יש חלב. אז פתחתי את הדלת, עברתי לשכנים, הבאתי חלב וחזרתי הביתה. אז אני חושבת ששנים צחקתם עליי על זה שהצלחתם או לעבוד עליי או על האומץ שעזרתי והבאתי חלב. בני ונילי היקרים חוגגים היום 50 שנות נישואים, שזה וואו, כל הכבוד, עשיתם את זה. אני מאחלת לכם עוד 50 שנה של אושר, בריאות, להמשיך להשקיע בילדים, בנכדים, והרבה אהבה ובעיקר בריאות, עד 120. נילי ובני, 50 שנה, זה וואו. אני רוצה לאחל לכם שיהיה לכם טוב כמו שהיה לכם עד עכשיו, שיהיה לכם הרבה שמחה מהנכדים המקסימים שלכם. אז זהו, שיהיה לכם רק טוב ורק שמחה. ונילי, אל תשימי לבני יותר מדי לימון, הוא לא אוהב את זה. לבני ונילי היקרים, 50 שנה לא הולך ברגל. מגיע שלב בחיים שאנחנו יותר עם הבן זוג שלנו מאשר כשאנחנו לבד. אז לכבוד 50 שנות נישואים, אנחנו מאחלים לכם קודם כל הרבה בריאות, הרבה נחת מהנכדים ומכולם, ושתהיו תמיד מאושרים. אז אנחנו נאחל לכם עוד הרבה שנים של זוגיות טובה, של בריאות חזקה, קצת יותר טובה מאשר הייתה עד עכשיו. תמשיכו להיות מי שאתם. סופר סבתא וסבא. סופר דופר. ליהנות מהחיים, מהרגעים, מקווים שניתן לכם נחת, ואנחנו מאוד מאוד אוהבים ומאוד מעריכים, ומאחלים לכם את כל הטוב שבעולם. כמו חבר ותיק שנעלם ושב זהו, אז תודה רבה, ורק שתהיו בריאים עד 120, ושיהיו לכם לפחות עוד 50 שנות נישואים שמחות ומאושרות. רוני, רוצה לתת נשיקה לסבא בני וסבתא נילי? ויונתן רוצה? יונתן, אתה אוהב את סבא בני וסבתא נילי? נשיקות! יונתן, אתה אוהב את סבא בני וסבתא נילי? מאוד. מאוד. שמעתם מאוד. יאללה, ביי ביי, תודה רבה. מזל טוב להורים האהובים. מזל טוב! כשיבוא היום נלך בעוד חדש בבית. את תהי טובה, זבת
טוב, אני רוצה לברך לבני ולנילי מזל טוב ל50 שנות נישואין בחתונת הזהב שלכם, עם הקמת בית יפה עם ילדים מקסימים, צחי, ערן ושלי היקרים, שכל אחד זה עולם ומלואו. מי צריך יותר? נכדים, שמחה, אושר והמון התרגשות, יחד איתם לאורך השנים. לכן אנו מברכים אתכם להמשך של חיים ביחד עם בריאות טובה, אושר ונחת מכולם. ובית שתמיד מלא באורחים יפים כמו שנלי אוהבת. נילי ובני היקרים, שפע ברכות במלאת 50 שנים לנישואיכם. אתם עבורנו שילוב נדיר של משפחה קרובה וחברים טובים. אנו מאחלים לכם עוד הרבה שנים ביחד והרבה אושר ונחת מהילדים והנכדים. מזל טוב, בני, נילי, 50 שנה, כל הכבוד לכם, לא הולך ברגל. הנה אני שולח מכתב לנשיא, המלצה להדליק משואה ביום העצמאות. זה יעבור בוועדה של מירי רגב, אני מקווה שהיא תקבל אותך למרות הדעות הפוליטיות. אני רוצה לאחל לכם עוד הרבה שנים של בריאות קודם כל, אושר, שתהיו שמחים, תהנו מהנכדים. הילדים קצת פחות מעניינים כבר בגיל הזה, אז אני רוצה להגיד לכם תודה על כל השנים שאתם מפנקים ומערכים. בני ונילי היקרים, 50 שנות נישואין. בשבילנו אתם לא רק בני משפחה אהובים, אלא גם דוגמה לזוגיות של אהבה, סבלנות וחברות אמיתית. אתם מקור של כוח, השראה והמון חום לכולנו. מאחלים לכם עוד שנים רבות של בריאות, שמחה והרבה רגעים יפים יחד. אוהבים. אוהבים. גם הילדים. בני ונילי היקרים, שיהיה לכם המון המון מזל טוב, יום נישואים 50. אני מאחלת לכם שתמיד תהיו בריאים ומאושרים דבר ראשון. שתמשיכו לבלות וליהנות מהארץ, בחופשות, לרקוד, והכי חשוב, ליהנות מהקציצות. אני אוהבת אתכם מלא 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 מלא, וזו הזדמנות מצוינת להגיד כמה אתם חשובים לי, ואני מודה שיש לי אתכם, וזה באמת לא מובן מאליו. וזהו, מזל טוב. המון מזל טוב, ליום הנישואים 50, איזה כיף, איזה התרגשות. נילי ובני האהובים, מזל טוב לציון 50 שנות נישואין. נאחל לכם בריאות טובה, חוסן איתן, נחת, שמחה, ואמן שכל מה שתבקשו יהיה לטובה ולברכה ולקידות משפחתית מאחדת ותומכת. מאחלים לכם עוד שנים של טיולים, ארוחות בביתכם, המארח למופת. והכי חשוב, ים של בריאות. מזל טוב. מזל טוב. בני ונילי יקרים, חברות של 49 שנים מאז ימי מילצ'ן העליזים, דרך אחד העם, מלב ועד ביתכם העכשווי. ימים של גידול ילדים ועכשיו גם נכדים, מאחלים לכם בריאות, אושר, נחת מכל הצאצאים. אני אוהבת אתכם, אתם סופר סופר חשובים ומשמעותיים בחיים שלי, ושימשיכו ארוחות שישי שבת עד אין קץ. אני אוהבת את הקובי. נשיקה. בין הבלבול האסון, תדעו שיש פתרון, קוראים לזה אהבה. בין הזיוף לאמת, בין כל מה שחי למת, ישנה אהבה. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע. יש בי אהבה והיא תנצח.
יש בי אהבה. אז התחלתי ללכת, לא חשבתי בכלל לאן, רק רציתי ללכת את כל הזמן. לא פגשתי בדרך אף אחד, כמה מצחיק להיות לבד, כי אני אוהב אותה. כשאת מחייכת יפה החיוך שלה, וכשאת משלכת הכל אז עצוב כל כך. למה בא לי ללכת לא אדע, בואי נתחיל מההתחלה, כי אני אוהב אותה. היו ימים בהם הרגשתי זר, אבל עכשיו הכל חזר. אז על מה את חושבת? שקטה ויפה כל כך. אז על מה את חולמת? גלי החלום שלך. למה בא לי ללכת? לא אדע, בואי נתחיל מההתחלה, כי אני אוהב אותה. היו ימים בהם הרגשתי זר, אבל עכשיו הכל חזר. התחלתי ללכת, לא חשבתי בכלל לאן. פנים אל מול פנים, פגישה באמצע החיים. הגענו אל עצמנו ממקומות כל כך שונים. ההיא נראית אחרת, כאילו לא היינו פה. הלילה את נשארת, חיכיתי לבוקר שיבוא. אהבנו פעם באמת ובתמיד, אהבנו כמו שילדים יודעים. עליי וגם עלייך רואים את השנים, ואת יפה פנים אל מול פנים. פנים אל מול פנים, אולי רק פעם בחיים. הזמן סוגר עלינו מעגל של שינויים. אז מה עבר עלייך ומה מביא אותך לפה? הלילה את נשארת, חיכיתי לבוקר שיבוא. אהבנו פעם באמת ובתמיד, אהבנו כמו שילדים יודעים. עליי וגם עלייך רואים את השנים, ואת יפה פנים אל מול פנים.
את יפה, פנים אל מול, פנים אל מול.